אני ערב טוב. לא רואה את זה בדיסקשן. רק שלחתי את זה. ערב טוב לכל מי שהגיע. אנחנו נתחיל בינתיים. נתחיל באלמנטרי. אני אציג לכם את, אני גם אתן לשמחה להציג את עצמו. אבל היום זה ערב, בועז אתה מקליט? כן? אז ערב טוב. כן, יש נקודות. ערב טוב. אנחנו נפגשים היום במסגרת אירוע של זום לחירות ושל התנועה הליברלית, מראיינים את, אני אראיין את עורך דין שמחה רוטמן, שהוא מספר, איזה מספר שמחה? ארבע. מספר ארבע בציונות הדתית. הוא המחבר של הספר האגדי. רגע. איפה הוא? הוא פלסיית הבאגר הזה. הנה הוא, המחבר של הספר מפלגת בגאץ, שאני מנסה להראות לכם אותו עכשיו, שנקרא מפלגת בגאץ, כיצד כבשו המשפטנים את השלטון בישראל. עכשיו, לפני שאני, קודם כל קוראים לי ליבי מולד, גם אני עורך הדין, אולי בגלל זה נבחרתי לתפקיד הזה, של הראיין את עורך דין שמחה רוטמן. ולפני שאנחנו באמת נכנסים לעניין הבחירות בעצם, אני רציתי שתציג את התזה שלך. אני אתן לך בין, תיקח בין 10 ל-15 דקות להסביר לכולנו בצורה קצרה ועניינית מה בעצם הבעיה של מערכת המשפט היום בישראל, ואיזה תזה אתה מציג בספר שלך מפלגת בגץ. אז שלום, אז באמת אני חושב שהנושא המרכזי אולי שהוא רלוונטי לכמעט כל תחום של החיים שלנו זה האקטיביזם השיפוטי מה שנקרא, או הפגיעה בהפרדת הרשויות. יש לזה כל מיני שמות וכל מיני הגדרות שאפשר להיכנס ולהידיין בהם גם במינוחים המשפטיים המדויקים והחברתיים המדויקים, אבל בסופו של דבר ההגדרה לדעתי הכי נכונה והמדויקת היא השאלה מי הוא האדון, שמופיעה מופיעה בהקדמה שכתב לספר שלי אדם גולד, מתוך עם רפרור לספר עליזה בארץ הפלאות, ששם אמפטי דמפטי אומר המילים הם, המשמעות שלהם היא בדיוק המשמעות שאני מחליט באותו רגע, כי אני האדון ולא הם. אני האדון למילים שלי ולא המילים הם האדון שלי. עכשיו כמובן שהדבר הזה של מי הוא האדון הוא השאלה מי הוא האדון במדינה. אני יודע שאנחנו נמצאים פה בקהל שתמיד היה רוצה לשמוע את התשובה שהאדון זה הפרט, זה האדם, ויש בזה הרבה מן הצדק. המדינה היא באופן עקרוני דבר שפוגע בחירות בהרבה מאוד דרכים, ואחד ההנמקות הקבועות שבית המשפט נותן להתערבות שלו, הוא אומר, מה אתם רוצים? אני פה בשביל לשמור על זכויות אדם, אני פה בשביל לשמור על זכויות אזרח, ואסור לממשלה לפגוע בזכויות שלכם באופן לא מידתי, ולכן אני פה כדי להגן עליכם. וזה טיעון שהוא לשוחר חירות, ואני תרשו לי, אני בטוח שיש דברים שאנחנו נסכים ויש דברים שאנחנו נחלוק עליהם, אבל עדיין אני מוכן לשים את עצמי על הספקטרום הזה, וגם להתווכח עם מי שיטען אחרת. זה טיעון שלשוחר חירות ולשוחר זכויות אזרח ואדם, זה טיעון שמנגן לו טוב טוב על האוזניים. אבל אז אנחנו נכנסים לשאלה, אוקיי, בסדר, אבל בואו נהיה ריאליים. מה זאת אומרת נהיה ריאליים? חוק יסוד כבוד האדם וחירותו אומר שאין פוגעים בקניינו של אדם. נכון? אז יש הוראה בחוק היסוד שהקניין הוא זכות מקודשת במדינת ישראל. אסור לפגוע בו. ואז אני מטייל לי ברחובות ירושלים, לא רחוק מהמשרד שלי, ומגלה בניין שאפשר לקרוא לו קודש הקודשים לפגיעה בזכות הקניין, משרדי ההנהלה של רשות המיסים בישראל. זה מקום שהוא כל כולו, האנשים שם
אלפי האנשים שעובדים שם מגיעים כל יום לעבודה כשמטרתם היחידה היא פגיעה בקניינו של האדם. זה מה שהם עושים, בשביל זה הם קמים בבוקר. לקחת את הכסף שאני מרוויח בעמל רב, ולקחת אותו כמס. אז אולי אנחנו צריכים להפנות את הדיניים, לא לבית המשפט חלילה, אלא דווקא למקום הזה שהוא כל כולו קודש קודשים, מקדש פוגעים בזכויות הקניין. אז ברור שגם אם אנחנו מחזיקים בתפיסה מאוד מאוד מצומצמת של תפקיד המדינה, אנחנו מבינים שמתי שהוא צריך לשלם מיסים, ומיסים שהם בהגדרה פגיעה בזכות הקניין, הם לא הפרה של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מדוע? בגלל שהם נעשים בחוק ולמטרה שהמחוקקים ראו אותם כראויה. עכשיו, מה המטרה ראויה לעשות שימוש בכספי מיסים? פה אני מתאר לעצמי שנתחיל מחלוקת. יש כאלו שיגידו, אנחנו רוצים מדינה של מודל שומר הלילה, ורק לדברים של ביטחון ופנים, אני מרשה למדינה לגבות מיסים, וכל דבר מעבר לזה, זה שוד ופגיעה בקניין. יש כאלו שיגידו, לא, לא, גם תשתיות, כמו השאלה האהובה על כולנו, מי יעשה את הכבישים? מי יבנה את הכבישים? אז יש כאלו שיגידו שגם תשתיות, ויש כאלו שיגידו שגם חינוך, בשיטת הוואוצ'רים או לא בשיטת הוואוצ'רים, אבל חינוך זה דבר, זה חלק מהתשתיות הלאומיות שלנו, אם בלי תשתית חינוכית, אפשר לדבר על עוד כל מיני דברים, ולהתווכח איפה עובר הקו, ואנחנו יכולים למלא הרבה מאוד דיונים בשאלה, לאיזה מטרה לגיטימי או לא לגיטימי, להשתמש בפגיעה הזאת בזכות הקניין שנקראת מס. איפה כל הדיונים האלו אמורים להתנהל? אז באמת האלף בית של החירות, אז נכון, אז יש מעגל אחד של חירות שלנו מול המדינה, שאנחנו כן מניחים שלמדינה, רובנו לפחות מניחים, שלמדינה יש זכות לקבל החלטות משותפות על כספי המיסים, מה עושים איתם, ואנחנו יכולים לחשוב איפה זה עובר הקו ולהתווכח עליו. ואז נשאלת השאלה, מי יקבע? אוקיי, התווכחנו. זה ברור שכל אחד מאיתנו מחזיק בעמדה מאוד מאוד נחושה לגבי מה המדינה צריכה לממן ומי לא, ומה לא. אבל בסופו של דבר ההכרעה צריכה להתקבל, והדבר, הזכות החשובה ביותר בדמוקרטיה היא שההחלטות האלו יתקבלו באופן שוויוני על ידי האזרחים. כלומר, האמירה שלפיה לכל, לאדם יש את האפשרות, no taxation without representation, הדבר שעליו יצאו למהפכה, זה הדבר הכי בסיסי, לכן לקחתי דוגמת המיסים. אני צריך שיהיה לי ייצוג בגוף שמחליט מה עושים עם המיסים, ומחליט גם על הטלת המיסים. אחרת, אני בעצם חי במשטר של עריצות. מה שאמרנו לגבי מיסים והפגיעה בקניין, נכון גם לגבי פגיעה בחירות, על אילו עבירות אפשר להכניס לכלא ועל אילו עבירות אי אפשר להכניס לכלא, זו החלטה של מדינה, מה לעשות? אפשר להתווכח אם היא נכונה או צודקת, אבל זו החלטה של מדינה. זה נכון לגבי אפילו פגיעה בחיים, כן צבא מקצועי, לא צבא מקצועי, כמה שנים נשרת בצבא, האם זה רק בהתנדבות? אלף שאלות, גם לגבי פגיעה בחיים, ואפשר ככה לעבור על כל אחת מהזכויות שמופיעות בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ולהגיד, ברור שמדינת ישראל שומרת על כבוד האדם, ברור שמדינת ישראל שומרת על החיים, והקניין, והפרטיות, עד רמה מסוימת. ועכשיו השאלה היא, איפה עוברת הרמה, ומה המבחנים שאנחנו שואלים את עצמנו כשאנחנו רוצים לבצע את הפגיעה הזאת? אבל לא רגע, שמחה. כן. בספר שלך אתה מציג את כל התזות, אתה מסביר בצורה מאוד מאוד יפה לדעתי, את ההשתלשלות הכרונולוגית של מערכת המשפט, איך בעצם חוקק החוק עם, רוב של 32 איש, ואיך הוציאו את הפסקה אשר מאפשרת לפסול חוקים מכוח החוק הזה, ואיך בית המשפט הרחיב את זכות העמידה ואת הסמכות שלו להחליט וכו' וכו'. הייתי רוצה באמת, כי אני פוגשת את הדבר הזה הרבה, זאת אומרת, אנשים אומרים דברים על בית המשפט וכו', אבל לא מבינים במהות למה, הרי מה אני רוצה להגיע? אני רוצה להגיע על למה הסוגיה המשפטית היא קריטית לבחירות האלו. בדיוק. ובכלל להבנה מה החשיבות של, מה בעצם הבעיה במערכת המשפט? אז הייתי רוצה
הנה, שתסביר... אחרי ההקדמה הקצרה הזאת, שכל מה שאמרתי, כל מה שאמרתי בדקות האחרונות, זו פסקת ההגבלה של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. זה מה שאמרתי, פשוט להסביר את זה, כי אחת הסכנות שלנו זה להפוך את השיח הדמוקרטי לשיח של מומחים. בשביל זה הסברתי את המבנה הזה, כי לא כולם מכירים את המושג מידתיות ופסקת הגבלה, ואם אתה מתחיל לדבר במונחים האלו, זה בדיוק השאלה. עד כמה לגיטימי לפגוע בזכויות? זה שיש זכויות זה ברור, עד כמה לגיטימי, ומי מחליט, מי האדון. ועד שנת 1992, או 95, תלוי איפה מעבירים את הקו, אני מעביר אותו כמובן ב-95, האדון במדינת ישראל היה הציבור, הכנסת באמצעות, הציבור באמצעות הכנסת. ומשנת 1995, פסק דין בנק מזרחי, בא בית המשפט ואמר, במהלך לא דמוקרטי, אפשר להתווכח על ההיסטוריה, אבל זה באמת כבר דיון אחר, מהיום זה, אני אפילו רוצה להגיד טענה יותר רדיקלית מה שמופיע קצת בספר. גם אם זו הייתה כוונת המחוקק, וזו לא הייתה, לתת את הכוח הזה לבית המשפט, זו כוונה לא לגיטימית. את איזה כוח, שמחה? לתת את הכוח לקבוע את האיזונים הללו, להגיד מתי פגיעה בזכות היא מידתית או לא מידתית, מתי היא לגיטימית או לא לגיטימית, לתת את הכוח הזה בידיים של שופטים לא נבחרים, בין אם זה נעשה כמו שזה נעשה באמת בגניבה, וגם אם זה היה נעשה ברשות, זה צעד לא לגיטימי במדינה דמוקרטית. רגע, עצור. זאת אומרת, מה שאתה אומר כאן זה כזה דבר. כשהמחוקק מחוקק חוק אשר פוגע בזכויות לכאורה, האם ניתן הכוח, השאלה נשאלת, האם ניתן הכוח לבית המשפט לפסול את החוק הזה, נכון? באמצעות חוק יסוד כבוד האדם. כבוד האדם וחירותו. אז אני אומר... Okay. הזכות הזאת לא ניתנה לבית המשפט מעולם, וגם כאשר, וגם אם היא הייתה ניתנת, זה היה לא לגיטימי, ולכן זה לא משנה גם. לא ניתנה הזכות, ובגץ כאשר הוא עושה את זה, הוא לוקח את כוח ההכרעה מאיתנו. כי שאלת המידתיות היא השאלה היחידה שמעניינת. שאלה האם לגיטימי, הנה עכשיו, תמר שתשאלי את זה אולי בסוף, אבל בוא ניקח את זה, כי יש לנו case study מאתמול, אוקיי? אני חושב שההחלטה של הממשלה לסגור את נתב"ג, דווקא ההחלטה הראשונה, יותר פחות מההחלטה עכשיו שכבר היה לה ועדות חריגים וכל מיני מנגנונים, ההחלטה של הסגר המוחלט על נתב"ג, שעשרה, שנתקבלה בחודש ספטמבר ואוקטובר, בסגר של ספטמבר-אוקטובר, שסגרה באופן מוחלט את נתב"ג, ועשרה לאנשים גם לצאת מהארץ, לא היה לזה גם שום היגיון אפידמיולוגי, זה לא, מה אכפת לך שאנשים יצאו שידביקו את כל העולם. אתה למדינה שלך שומר שאנשים יוצאים, מה אכפת לך? ואמרה נציגת שרון אלרועי פרייס, אמרה שהסיבה היא כדי שלייצר איזה סוג של שוויון כפוי, שגם העשירים יהיו בסגר. זה היה זה טיעון קומוניסטי כזה שמאוד הטריד אותי. וההחלטה הזאת הייתה החלטה לא לגיטימית של הממשלה בעיניי. ובגלל שהיא לא שרתה שום מטרה, כלום, אפס מוחלט של בריאות הציבור, אפילו לא היה נורא מפריע לי אם בית המשפט היה אומר שההחלטה הזאת סותרת חוק יסוד, בגלל שזה אין ויכוח, זה לא שאלה של מידה, זה לא שאלה של מה הסכנה לעומת התועלת ואיזה רמה של תועלת, זה לא משרת שום תועלת, אין מחלוקת בכלל, שזה לא משרת שום תועלת של בריאות הציבור, של האינטרס הלגיטימי שלשמו התכנסנו, האיסור יציאה מהארץ, ומצד שני זה פוגע בזכויות, אין לי בעיה שבית משפט תיאורטי, אם היה מקבל את הסמכות לזה, היה עושה את זה. אבל רגע, שמחה, סליחה שאני מחזירה אותך לנקודת המוצא. אני רוצה, אם אתה יכול, בחמש דקות, להסביר את הנושא הזה, שאין חוקה בישראל, מה המשמעות של חוקי היסוד, מה המשמעות של בשלוש נקודות, את התהליך הכרונולוגי שבית המשפט עשה, כדי לקחת לעצמו... אם אתה רוצה, אני יכולה אולי לנסות לעשות את זה. לא אכפת לי, אשמח לשמוע אותך, אין לי בעיה. לא, לא, אז אני פשוט, אני רוצה להחזיר אותך למקום הזה, כי חשוב לי שזה יהיה הבייסליין שלנו, ליציאה לדיון שלנו. גם מה שאנשים מצטרפים, אז אם אנחנו עובדים עם בייסליין, אנשים שיצטרפו לא ישמעו אותו, אבל בסדר, אין לי בעיה. במדינת ישראל, הדבר שמגביל במדינות אחרות את כוחו של המחוקק, הוא חוקה. חלק מהמדינות, יש מדינות שאין בהם את זה, שנקבעה באיזה הליך מיוחד, רוב מיוחד, דרך מסוימת, שאומרת למחוקק, נכון, אנחנו נותנים לך את סמכות החקיקה השוטפת של המדינה, אבל יש דברים שהם מחוץ לעסק.
אתה לא יכול לגעת בהם. בדרך כלל החוקה מגבילה את זה פרוצדורלית, שיש מדינות עם פדרליה, מה נמצא בסמכות של המחוקק הפדרלי, מה נמצא בסמכות של המחוקק המדינתי, וכדומה. הגבלות מהותיות גם הן קורות לפעמים, הן בדרך כלל מייצרות בעיה, ובייחוד תלוי בשאלה מי הגוף שאמור לאכוף אותם. אבל זה בעצם איזושהי אמירה שהעם של השלטון המוגבל, אני נותן למחוקק את ה... עד לכאן ידך מגעת, אתה לא יכול להגיע ליותר מזה. אבל בשביל זה צריך שהעם יקבע את זה. במדינת ישראל לא קבענו חוקה. בחרנו לנו אספה מכוננת שלכאורה הייתה אמורה לעשות חוקה. האספה המכוננת אמרה, אני לא יכולה לעשות חוקה. היא לא סתם עשתה את זה כי הייתה עצלנית, או כי התרשלה, או כי רצתה לעצמה עוד סמכויות. היא באמת לא יכלה לעשות חוקה, והיו לה טיעונים מאוד טובים למה לא לעשות חוקה. היו כל מיני הצעות מרתקות לחוקה, חלקן קומוניסטיות לחלוטין, חלקן קפיטליסטיות לחלוטין, חלקן מורכבות, היו כל מיני הצעות, אבל בסופו של דבר אי אפשר היה להגיע להסכמות על חוקה, ולכן האספה המכוננת לא קבעה חוקה, והיא אמרה, אנחנו נחוקק חוקי יסוד, שאולי בעתיד יבשילו כפרקים לחוקה העתידית. כך קבעה, זה נקרא החלטת הררי. במשך שנים כך התקדם ההליך החוקתי בישראל, נחקקו חוקי יסוד בכל מיני תחומים, חוק יסוד הכנסת, חוק יסוד הממשלה, חוק יסוד השפיטה. אבל ההליך החוקתי לא הסתיים. לא לקחנו איזשהו את פרקי החוקה והגדנו אותם לחוקה ועשינו עליו איזה הליך מיוחד, משאל עם, אישור מיוחד, טקס, כלום, עוד אין לנו חוקה. באיזשהו שלב בית המשפט החליט שתי החלטות בבת אחת, וזה קרה אחרי שעברו שני חוקי יסוד לא מאוד משמעותיים, אבל בית המשפט הפך אותם רטרואקטיבית למאוד מאוד משמעותיים, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק עברו בשנת 1992, בית המשפט החליט ב-1995 שעם חקיקת שני החוקים האלו בעצם ניתן לנו חוקה, ובית המשפט שבמשך שנים הסביר שהוא לא יכול לבטל חוקים, פתאום החליט שהוא עכשיו יכול לבטל חוקים, הוא קיבל את הכוח הזה מהעם, למרות שאף אחד לא נתן לו אותו, והתחיל לבטל חוקים. זה קרה ב-95. עכשיו, אני אומר אפשר, ואני לא רוצה לעשות את ה... אני רוצה שתקנו את הספר, בייחוד שאני איש של שוק חופשי, ואני רוצה שתקנו וגם נרוויח, וזה צעד לגיטימי במדינת שוק חופשי. אני לא אפרט יותר בגלל שזה בספר, אבל מעבר לזה שזה בספר, זה במציאות. אני כן רוצה לחזור לדוגמה של סגירת נתב"ג, ויש לי דוגמה מצוינת. ההחלטה של הממשלה הייתה בעייתית מאוד מאוד. היא סתרה באופן חזיתי את חוק היסוד, אני מוכן להגיד ההחלטה הראשונה. כי היא סגרה את נתב"ג, פגעה בזכות לצאת מישראל שמופיעה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו גם היא. הזכות לצאת ולהיכנס לארץ מופיעה בחוק היסוד. והיא עשה את זה ללא שום היגיון אפידמיולוגי. את היציאה. כניסה, אני מבין למה צריך להגביל. היא כניסה, מביאה וריאנטים, מסכנת חיים, יש לה כל מיני השלכות. בן אדם שנכנס, עלול להדביק אחרים, ויש איזשהו אינטרס, וגם אם אני מאמין מאוד במדינה מצומצמת, בדרך כלל הדוגמאות הקלאסיות למדינה שחורגת מהצמצום שלה, זה זמן מלחמה וזמן מגפה. זה שני דברים שהם חייבים ניהול מרכזי מהרבה מאוד סיבות. אז גם עם אנשים שבדרך כלל, למעט קבוצות מאוד מצומצמות, אנשים חושבים שבזמן מלחמה ובזמן מגפה יותר לגיטימי שמדינה תתערב קצת יותר מהרגיל. וכאשר המדינה חסמה את היציאה, והיא עשתה את זה מנימוק שהוא בכלל לא קשור, והוא לא לגיטימי בכלל, והוא לא הסמכות שניתנה לה, ניתנה לה בחוק הסמכות לצורך מניעת מגפה, לא לצורך... יצירת סולידריות חברתית שמי שיש לו כסף ויכול לבלות את החודש של הבידוד בארצות הברית או בקפריסין או בתאילנד יהיה כבול למדינה בגלל ולא יוכל לצאת. וכשהוגשה עתירה בנושא הזה לבית המשפט הוא בכלל לא דן בה, הוא מצא את הדרך למרוח אותה ולמסמס אותה ולא התערב לטובת הזכויות. לעומת זאת עכשיו, כאשר יש היגיון אפידמיולוגי בהגבלת כניסה כזה או אחר, כזו או אחרת, הרבה מאוד מדינות בעולם מגבילות כניסה בדרך כזו או אחרת, לפי אותו היגיון אפידמיולוגי, ובית המשפט החליט שהוא כן מתערב. מה הנימוקים שלו? הסכנה לא מספיק גדולה,
אך אני אפשר למנוע אותה בדרכים אחרות, אולי נעשה אכיפה. עכשיו, בשנייה שיש הסכמה על המטרה והמחלוקת היא על האמצעים, ומה הדרך היעילה ביותר, מה היתרון היחסי של בית משפט לקבל החלטה? כלומר, מילא כאשר רשות חורגת מסמכות באופן מוחלט, בית משפט יודע לזהות חריגה מסמכות, זו שאלה משפטית. מה הייתה הסמכה והאם חרגת ממנקן או לא. אבל בעניין מה האמצעים המתאימים, מה היתרון היחסי של בית המשפט על פני אפידמיולוגים, על פני וירולוגים, על פני נבחרי הציבור, אין לו שום יתרון. בכל זאת הוא קיבל החלטה וביטל את המגבלות, ועכשיו אם יהיה גל רביעי, את מי יאשימו? את בית המשפט שביטל את המגבלות? או שיגידו ביבי לך? מה יעשו? ואז אנחנו מקבלים פה את שתי הרעות החולות. א', החלטות שלא בהכרח יותר טובות, כי לבית המשפט אין כלים לעשות אותן, אבל החמור יותר, אין אחריותיות. בית המשפט לא נושא באחריות להחלטות שלו, לטוב ולרע. אוקיי, אני רוצה לעבור רגע לנושא אחר. אנחנו ליברלים פה, אנחנו עושים את הערב הזה מטעם התנועה הליברלית, ואני רוצה לשאול אותך, שתיתן לי בעצם שלוש סיבות עיקריות, אנחנו כבר ב-8:20, אז תיקח לעצמך 5 דקות לכל סיבה עיקרית, למה אתה חושב שליברלים, בדגש הליברלים, צריכים להצביע לציונות הדתית? טוב, נתחיל בזה שהתוכנית הכלכלית שלנו בציונות הדתית מבוססת על התפיסה, א' כמובן, אני סייעתי בהכנתה ועבדתי עליה יחד עם מומחים מפורום קהלת, בגדול היא מבוססת על, אבל שוב, זה לא, אין שם חסות רשמית, זה פשוט התייעצויות, בסופו של דבר אנחנו אחראים גם לניסוח וגם למה שנכנס וגם למה שיצא, אנחנו לא לקחנו, אין חסות של אף גוף על התוכנית, אבל ההתייעצויות זה היה הגורם, לא התייעצנו, אני מודה, ואם מישהו רוצה להתלונן על כך הוא מוזמן, לא התייעצנו בהכנת התוכנית, לא עם ההסתדרות ולא עם קרן ברל כצנלסון, אלא באמת עם תפיסה של חירות כלכלית ואישית, ועל זה היא בנויה. אני לא יכול להגיד שהיא 100% ליברטריאנית, אבל היא בוודאי בוודאי באה בראש של שוק חופשי, דרגולציה, הורדת חסמים. היא ממוקדת, תוכנית שלנו נחשבת, נקראת תוכנית 100 הימים, כי היא ממוקדת במה אפשר לעשות מיידית, וגם במה שהוא באמת מעניין את כולם, איך יוצאים מהקורונה, וגם איך מממנים את היציאה מהקורונה. אנחנו נמצאים עכשיו בסיטואציה שנדרש מימון ציבורי לצורך יציאה מהקורונה, מהרבה מאוד סיבות, בין היתר כי המדינה עשתה גם שטויות בדרך, לא, כלומר, אבל עדיין בשביל לפתור את הבעיות שיצרת, לפעמים אי אפשר לזרוק רימון וללכת, צריך לפתור את הבעיה. אז קודם כל שאלת המימון, ההצעה שלנו היא כמיטב המסורת של שבועת הרופאים, first do no harm, במשך כל תקופת הקורונה, מי ששילם את עיקר המחיר היה הסקטור הפרטי, בין בעלי העסקים ובין העובדים, שיצאו לחל"ת כפוי, או לחופשה כפויה, או שהעסקים שנסגרו, כל מיני תרחישים שכאלו, שבהם השוק הפרטי שילם את המחיר, ולכן כל מימון שידרש לצורך הדבר הזה, לפני שאנחנו מנצים, מבוססת על מה שנתניהו עשה ב-2003, היטל על המגזר הציבורי, בעיקר כמובן מקבלי המשכורות הגבוהות, במגזר הציבורי והפנסיות התקציביות, שזה יהיה המקור למימון, זה יתרחש, תאמינו או לא, אפילו בהסכמת ההסתדרות זה קרה ב-2003, אני לא יודע אם נס יכול להתרחש פעמיים, אבל גם אם נס יתרחש וגם אם לא, זו צריכה להיות הדרך הנכונה וגם הצודקת. יש פה טענה מלבד העובדה שכמובן שהטלת מיסים נוספים על השוק הפרטי תדכה את היציאה מהמשבר, שזה טענה תועלתית מלכתחילה, יש פה גם טענה מוסרית, מי שנסע עד עכשיו, המשבר קורונה פגע בכולנו, אבל בחלק כן, חלק שילמו את המחיר וחלק לא. אז אוקיי, אז את אומר תוכנית כלכלית שהיא ליברלית באופן יחסי, או קפיטליסטית באופן יחסי, דרגולציה, הסרת חסמים, ולפחות לא להטיל מיסים על המגזר הפרטי, אלא יותר להטיל את המיסים כרגע
או את ההיטלים, נקרא לזה, על המגזר הציבורי למימון יציאה מהקורונה. נכון. עוד שתי סיבות עיקריות שליברלים צריכים להצביע על הציונות הדתית. עוד נקרא לזה, אנחנו לא, בניגוד אולי להרבה רצונות ותפיסות, יש עוד תחומים, בגלל שאני אמנם בין ליברל לשמרן, את השינויים לכיוון שוק חופשי צריך לעשות בשמרנות. זאת אומרת, לא לעבור מ-0 ל-100 בנושא הזה, אלא לעשות את זה בהדרגה, והדרך לעשות את זה באמצעות ביזור סמכויות. שני התחומים העיקריים שבהם אנחנו מדברים, זה אחד בתחום העברת הכוח לשלטון המוניציפלי, כלומר דרך טובה לעשות ביזור סמכויות וגם לייצר תחרות בין הרשויות. הנושא הזה בעיקר אמור להשפיע מעבר לתפיסה העקרונית בתחום הדיור. בתחום הדיור, אחד מהחסמים המרכזיים שגרמו להעלאת מחיר הדיור זה שהיום כל רשות מתחננת שלא יבנו אצלה. בגלל אופן המיסוי העירוני, הארנונה, שהמיסוי העירוני התאים את עצמו לשנות ה-70 וה-80, ומאז הוא מוקפא, ובעצם אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה להעלאת ארנונה נדרש אישור של השלטון המרכזי, המדד לקביעת ארנונה הוא מטראז' ולא שווי הנכס, שיטת מיסוי מאוד מאוד טיפשית, מאוד לא מתגמלת, וכמובן שהארנונה למגורים מפוקחת, ועוד הארנונה העסקית מפוקחת פחות, בדרך הטבע, וככה נוצר עיוות לפי שאנשים רוצים, הרשות המקומית האידיאלית היא רשות מקומית שבה לא מתגורר אף אחד ויש את כל העסקים. זה כמובן עיוות מאוד מאוד גדול, וכתוצאה מזה מחירי הדיור עולים, כי מטילים המון המון חסמים רגולטוריים על הקמת אזורי מגורים חדשים. זה העברת הכוח. אבל אתה יכול לתת לי נימוקים שהם לא נימוקים כלכליים? זאת אומרת, כשאתה מדבר איתי על דיור, זה בעצם עדיין שייך לתחומים כלכליים, ואתה אומר, אוקיי, בוא נסיר חסמים מהיכולת של יזמים לבנות, אני משערת שאתה גם מדבר על חסמים תכנוניים, שהם בין הכבדים בישראל וכולי, בנושא הזה בעצם כל המפלגות שמתיימרות להיות ליברליות, קל להם להגיד, אבל הליברלים, אני אקשה עליך טיפה, וזה בעצם מתקשר לשאלתי הבאה שתשאל אותך באמת באיזה מובן הציונות הדתית היא ליברלית ובאיזה מובן היא שמרנית. אבל לפני שאנחנו מגיעים למקום הזה, יש לך סיבות אחרות להגיד לנו חוץ מהתוכנית הכלכלית, כי אני יכולה לאתגר אותך ולהגיד גם בנט נותן תוכנית כלכלית שכתב אותה דוקטור אמציה סמקאי, שהיא תוכנית כלכלית ליברלית. אז בעצם למה ליברלים, אם אנחנו ליברלים, צריכים להעדיף את הציונות הדתית מעבר לנושא הכלכלי? אז עכשיו נתתי שני נימוקים כלכליים, המונעים הם קצת שונים זה מזה, כי אחד באמת מדבר יותר על המיקרו ואיך כל בעל עסק פוגש את זה, ואחד באמת על ברמת תכנון המדיניות הכללית, אבל הצודקת ששניהם באים מהתחום כלכלי משקי. הטיעון השלישי שאני רוצה לתת הוא באמת הטיעון הפוליטי הפרקטי. זאת אומרת, זה נכון שנפתלי בנט יש לו תוכנית כלכלית, אפשר לקרוא לה ליברלית, שוק חופשי, לא משנה כרגע איך יקרו לה, אני חייב לומר שאני מעריך מאוד את מי שכתב אותה, וגם חבר אישי, ואני גם יודע, וגם קולגה, ואני בהחלט מעריך ומוכיר את התוכנית. העניין הוא שהשאלה היא, עם מי אתה יוצא לדרך, ואני ראיתי שגם שם חלק שאלו את זה לצ'אט, ופה זה הטיעון הפוליטי. הרי אם תהיה ממשלת, נקרא לה ימין, לצורך העניין, למרות שאני יודע שהמונח הזה טעון כשמדברים על ליברלים, מה בדיוק זה ימין, אבל נניח בוא נדבר על מפלגה שבראשה עומד, ממשלה שבראשה עומד בנימין נתניהו, הליכוד, המפלגות החרדיות, שימו שנייה בצד את התפיסות הכלכליות שלהם, אני יודע שיש טענה שהן סוציאליסטיות באופיים, אבל אני חושב שזה לא ממש מדויק, יש להם איזה סוג של מובלעת כזאת, שאפשר לשים אותה שנייה בצד, אני לא חושב שהם לוקחים יותר תקציבי מדינה פר קפיטה מאשר החילונים, או מאשר מגזר התרבות והאקדמיה, אבל שימו את זה שנייה בצד, אני חושב שבאופן עקרוני התפיסה שלהם היא מאוד מאוד תפיסה, בהתנהלות, יש גם הבדל כמובן בין יהדות התורה לבין ש"ס בנושא הזה, התפיסה של יהדות התורה ספציפית היא
מאוד מאוד לספר, הם היו מעדיפים שתעזבי אותם לנפשם הרבה הרבה יותר ממה שאנשים אחרים היו רוצים לדמיין ולחזו ועכשיו, אבל אני לא, אפשר להיכנס ולהיכנס, אבל בסופו של דבר הם לא באים, יש להם דרישות תקציביות, נכון, אבל הם לא באים עם, עם תזה כלכלית מגובשת, איך צריך לנהל את המדינה, איך צריך לנהל את השוק, הם לא, זה לא הטיקט שלהם, ואם יהיה הליכוד, נפתלי בנט, ימינה ואנחנו, אז בסופו של דבר המדיניות הכלכלית תהיה פחות או יותר בגזרה הימנית. אפשר להתווכח מי יותר מי פחות. אוקיי. נפתלי בנט מאיים, והאיום הזה בעיניי הוא קרדיבילי מאוד, שבגלל שהוא נורא רוצה להיות ראש ממשלה, גם אם תהיה ממשל, גם תהיה אפשרות להקים ממשלת 61 כזו כפי שתיארתי, הוא עלול להקים ממשלה עם העבודה ולפיד. הוא אומר את זה, הוא חוזר על זה, זה דבר, בוודאי תהיה אחת מהאופציות. אני גם חושב שלאור השיח והשיג ושיח שאנחנו שומעים עם, והלחצים התקשורתיים שיופעלו, אז זה גם, זה אופציה רצינית, זה לא בתיאוריה. אוקיי. ולכן, וכמובן שבממשלה שכזו, אני מאוד מעניין אותי, ואני שואל אותם תמיד באימותים, איך הם יצליחו לקדם את תוכנית סינגפור, יחד עם האמירה של שותפתם לקואליציה, מרב מיכאלי, שלא די בלבד, שלא זו בלבד שהיא חושבת שצריך להגדיל את התקציב, וודאי וודאי להוסיף מיסים. אני אפילו לא מדבר מה יקרה אם יצטרכו להרחיק עד מרץ, שדיברו על מס מיליארדרים, ממש לאחרונה, ועוד כל מיני שיקולים וטיעונים של עלמות רכוש מסוג זה או אחר, שנועדו לתמוך בתוכניות הגרנדיוזיות שלהם. ולכן, המילא עם האמירה הייתה, אנחנו רוצים להפיל את נתניהו ולכת לבחירות, אני לא אוהב אותה בכלל, אבל אני מבין על מה מדובר, לפחות מבחינת שאיפה, אבל כשבן אדם אומר לי, אני רוצה לקדם תוכנית סינגפור, ואתה שואל אותו, אם היא תעשה את זה, ואומר, עם העבודה ומרץ, אני קצת אפס. אוקיי. זאת אומרת, אתה אומר שהסיבות של ליברלים צריכים להצביע לך, שתיים במהותן הם סיבות כלכליות, שוק חופשי, הפחתת חסמים וכולי, התייחסת לשוק הדיור, והסיבה השלישית היא בעצם הסיבה הפוליטית, שלטענתך ההיגיון הפוליטי אומר, שאם רוצים לקדם אג'נדות ליברליות כלכליות, אי אפשר לעשות את זה אלא בממשלת ימין ימין באמת, ולא ממשלת בנט שמאל. אוקיי, אני הייתי רוצה לשאול אותך אם ככה, באמת את השאלה הבאה, באיזה מובן הציונות הדתית הם שמרנים, ובאיזה מובן הם ליברליים? אתה יודע למה אני מכוונת, אני משאירה את זה פתוח כרגע. לא, אתה יודעת מה, אני חושב שיותר עדיף, כי באמת אפשר להתווכח הרבה על הגדרות איפה שמרני וליברלי, בייחוד כשמדברים על שוק חופשי, אז הרי בדרך כלל אין הבדלים גדולים בין שמרנים לליברלים. נכון. זה באמת בא יותר, יותר לידי ביטוי כשמדברים על זהותה של המדינה, מאפייני זהות או מאפייני תרבות, או קצת יותר בהגדרה של כן, מה תפקיד המדינה. כן, אני מתכוון לדבר איתי במונחים של לגליזציה, של עסקים בשבת, של נישואים אזרחיים, של צבא מקצועי, של חינוך פרטי. דבר איתי במובנים של אחרים, שהם לא כלכליים. תסביר לי. אז א', אני רק אגיד, כי אני אתחיל מזה שגם ראיתי שמישהו שאל בקבוצה, בצ'אט, מדד החירות הראשון שהתפרסם, מי שהיה שם בראשו היה שרן השכל ובצלאל סמוטריץ'. אז לכן אני חושב שהציונות הדתית בהחלט מככבת במדד החירות, הרבה יותר מימינה בהקשר הזה, ולכן אני עכשיו, אני לא יכול לקחת אחריות על דירוגים של ח"כים בודדים, בייחוד מאחר ואני לא הייתי ח"כ עד היום, אני מקווה שעוד שבוע זה ישתנה, וישתנה בגדול, אבל לא יודע, בוא, זה ככה אני מסתכל במידה, באתר מידה תוך כדי שאנחנו מדברים, וכתוב שבצלאל סמוטריץ' ושרן השכל בראש, כך בכתבה, אז אולי אני לא צלעתי. לא, אבל אני רוצה שתסביר לנו כליברלים, אם אתה יכול, תאבחן לי באיזה מובן הציונות הדתית הם ליברלים, הבנו, באיזה מובן הם שמרנים. אוקיי, אז עכשיו השאלה היא באמת מה תפקידה של המדינה. ובייחוד השאלה היא מה תפקידה של המדינה כמדינה יהודית.
שזה מה שרלוונטי לנו, כי הציונות הדתית לא רק דנה בשאלה התיאורטית, מה תפקידה של מדינה באשר היא, אלא טוענת שאמורים להיות הבדלים בין מדינת ישראל למדינות אחרות שהן או אינן מדינות לאום, או שהן מדינות שהלאום שלהן בנוי בצורה קצת שונה, כמו ארצות הברית, שהוא בנוי סביב חוזה או חוקה, ולא סביב אתניות ותפיסת גורל משותף לאומי. אז באמת, נתחיל בזה שאנחנו סבורים שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, וכתוצאה מההגדרה הזאת, יש כמה וכמה מחויבויות של המדינה להמשכיותו של העם היהודי, לאפשרותו של העם היהודי להמשיך להתפתח ולגדול, גם בתפוצות, גם בישראל. העובדה שבמדינת ישראל נישואים הם כדת משה וישראל, זה מאפיין זהות של המדינה, זה לא רק איזשהו דיל פוליטי שהושג עם קבוצת לחץ באיזשהו זמן, אלא זה באמת מאפשר את נס קיבוץ הגלויות שאנחנו נמצאים בתוכו, העובדה שאנחנו יכולים להתחתן זה עם זה בלי בדיקת במסמכי יוחסין ולחפש את הכתובה 5 דורות אחורה, וכתוצאה מזה במדינת ישראל יש תופעה מדהימה של אשכנזים וספרדים שמקימים משפחות יחד, זה כמעט לא קיים מחוץ למדינת ישראל. יש לנו צבא, תכף נדבר על צבא הזה, ודאי שגם מי שחושב שהיום הצבא צריך להיות יותר מקצועי, יותר התנדבותי, פחות בכפייה, אבל כולנו מסכימים שהרי, אני מתאר לעצמי שרובנו מסכימים שבזמן מלחמת העצמאות או מלחמת ששת הימים כן היה צריך איזשהו גיוס חובה, העובדה שבצבא כולנו אוכלים אותו מסטינג. מלחמת העצמאות לא היה גיוס חובה. מלחמת העצמאות היה גיוס חובה כי כל הארץ הייתה חזית. כאילו אם לא נלך... חובה, אבל לא חובה חוקית. בסדר. אם לא נלך... היה תקנות. תקנות, זה לא היה חוק. בועז, תקן, בועז, אתה המומחה שלנו לצבא מקצועי, כיוון שדרור לא נמצא. היה גיוס חובה במלחמת השחרור? לא, אתה על מיוט, בועז. לא, מלחמת השחרור התחילה איזה 3/4 שנה לפני שהוקמה המדינה, ולפיכך לא היה גיוס חובה, וכשנכנס החוק גיוס חובה, עדיין הכוחות הלוחמים היו אותם מגויסים מתנדבים. אז למעשה זו הייתה מלחמה גם הקשה ביותר, וגם שנועלה בעיקרה על מתנדבים, אנחנו זוכרים את מתנדבי מחל ואת העולים החדשים, ואת הטייסים שהגיעו מארצות הברית ואירופה. וכך הלאה, אבל אף אחד לא גייס אותם בגיוס חובה, את חיל האוויר שנבנה וכך הלאה. נכון, אבל... אני חושבת שהייתה ההבנה המוסרית, שאם אין אני לי מי לי, זאת אומרת, אם אנחנו לא נתגייס, לא יהיה מדינה. אני רק אומר שבמלחמה הזאת זה מה שנקרא, זה לא ממש היה משנה אם היית מגויס או לא היית מגויס. אני חושב שלמשל לוחמי גוש עציון, זה קצת מצחיק להגיד שהם התנדבו, הם פשוט אם לא היו עומדים ונלחמים, הם היו מתים, חלקם גם מתו. זאת אומרת, הכפייה כאן לא הייתה מטעם המדינה, אלא הכפייה הייתה מטעם העובדה שהערבים הקיפו אותך והיו הורגים אותך אם לא היית אוחז בנשק. זה נכון, אבל זה נכון, אבל מי שהגיע לשם עשה את זה על בסיס התנדבותי, תוך שהוא לקח בחשבון את הסיכונים, זה היה ברור שזה מסוכן. בסדר, אז לכן אני אומר, אבל בוודאי, כשאשר המלחמה הסתיימה, כבר חוק גיוס חובה היה בתוקפו, ללא בעיה, כאשר המלחמה הסתיימה, גם אם בתחילתה היא לא הייתה. אבל במלחמת ששת הימים אני גם מתאר לעצמי שלא היינו יכולים לעשות, ודאי לא מלחמת... יום כיפור עם גיוס החירום שהתנהל בה וכדומה. אז מה הייתה בעצם של הציונות הדתית באמת בנושא צבא מקצועי או צבא התנדבותי? אז אני אומר, אנחנו לא חושבים שאנחנו בשלב של צבא מקצועי, אנחנו כן חושבים שהתהליך ההדרגתי, שפתרונות אלטרנטיביים לגיוס צבאי יוביל לכך שבסופו של דבר זה יהיה צבא התנדבותי. כלומר, בשנייה שאתה... זה, זה, זה לא, זה לא, כמו שאמרתי, זה לא לעבור מ-0 ל-100, אבל בשנייה שאת לוקחת פתרון כמו חוק טל ומכילה אותו על ציבור לומדי התורה החרדים, באיזשהו שלב המודל הזה יהפוך להיות מודל שיועתק. ובשנייה שאת עושה, מאפשרת את השירות הלאומי והאזרחי כחלופה גם לערבים,
המודל הזה יהיה מודל שהוא עתק, ובסופו של דבר מי שירצה למצוא את כן את ההתנדבות שלו, או את המקבילה לשירות הצבאי או הלאומי או האזרחי שלו, לא בדרך של צבא, אלא בדרך של שירות לאומי או אזרחי. זה, עכשיו, האם כן אנחנו חושבים שיש לגיטימיות שהשירות, הרי באותה מידה אפשר לשאול לא על שירות צבאי, אלא שירות לאומי חובה או שירות אזרחי חובה, אז זה גם מאותה מידה של כפייה, גם אם זה קצת פחות מסכן, קצת פחות מסכן חיים. אז כמובן שהתפיסה, שוב, אם אנחנו נמצאים בתפיסה שאנחנו, אחת המטרות של הצבא או של השירות או זה לא רק הצורך ההגנתי, אלא הצורך בחיבור לעם, שוב, כי יש לנו מדינה שיש לעם, אנחנו לא מדינה, ככל המדינות, אז ה-nation building בהקשר הזה, שאנחנו לא nation building, אנחנו שימור עם, אנחנו לא בונים אומה, אנחנו משמרים אומה, אנחנו, זה שמרנות בהקשר הזה, אז כן, מייצר איזשהו רצון שכמה שיותר אנשים יתנדבו, יהיו שותפים בשירות לאומי אזרחי. אני באופן עקרוני, וזו תפיסה אישית, וגם שותפים לי רבים בנושא הזה, במפלגה, שתמיד עדיפים גזרים ממקלות. זה פשוט עובד יותר טוב, זה טענה פרקטית, זה לא טענה מוסרית. אני, אגב, זה עלה מאוד, ואולי כדאי שמתייחס לזה, כי אני יודע שזה יטריד הרבה מאוד אנשים, שאלו באחד הרעיונות, שאלו את בצלאל סמוטריץ' על עניין החיסונים. אז שאלו אותו, מה, אתה בעד לכפות חיסונים? אז הוא נתן שתי תשובות, ושתי התשובות נראו לחלק מאנשים סותרות, אבל הן ממש לא סותרות. תשובה אחת זה, ברור שמבחינה מוסרית אני לא רואה בעיה בכפיית חיסונים. דבר שני, זה פשוט לא יעיל, אז אני לא חושב שצריך מדינת ישראל תכפה חיסונים. כלומר, שתי הטיעונים האלו, אם אני יודע שהחיסון הוא יעיל והוא מציל חיים, אז העובדה שבן אדם אומר, לא אכפת לי, אני אסתובב בלי חיסון, ועכשיו אני לא נכנס לדיונים המדעיים, האם זה החיסון נדרש או לא נדרש, זה ויכוח אחר, זה שאלה של מצע עובדתי. אבל בוא נניח שהיינו יודעים ב-100%, החיסון לחצבת, בסדר? אנחנו יודעים ברמה מאוד מאוד גבוהה של ודאות, שחצבת היא מאוד מאוד מדבקת, מאוד מאוד הורגת, והחיסון הוא יעיל ב-100%, בסדר? לא דיונים של ספקות ולא זה, דיון תיאורטי. האם אני רואה בעיה בכפיית חיסון חצבת? לא רואה בעיה. האם אני חושב שיש צורך בזה? לא, הנה, מדינת ישראל בלי כפיית חיסון חצבת, אלא רק באמצעים של עידוד, הגיע למצב שאנחנו בחסינות העדר עם 90% חצבת יותר מחוסנים מכל מקום אחר בעולם. אז הוויכוח יכול להיות דיון מוסרי, ויכול להיות שבדיון המוסרי יהיה לי ויכוח עם חלק מהאנשים פה שגידו לא, גם אם החיסון הוא 100%, זה החופש עומד מעל, ויהיה לי ויכוח מוסרי איתם, ברמה הפרקטית אנחנו נחיה יופי בשלום, כי גם אני וגם הם נחשב. אני רוצה לעזור לך בעניין, אני לא יודעת מה דעתם של שאר הליברלים, אני אעזור לך מבחינתי, וההיגיון הליברלי בעניין החיסונים. כאשר הזכות של אדם היא הזכות לחירות, נכון? החירויות הן חירויות, הליברלים מדברים על חירויות, מה שאנחנו קוראים חירויות שליליות. זכותי לחיות את חיי עד לגבול שאני לא פוגע בזולתי. כיוון שאדם שאיננו מחוסן הוא בעצם נשק, הוא יכול לפגוע באדם אחר, בעצם הזכות שלו נגמרת ביום שהוא מאיים על חייו של אדם אחר. ושם הוא המשחק המוסרי בעצם שאפשר לדון עליו. זאת אומרת, זכותו אמנם אולי לא להתחסן, אבל לא זכותו כשהוא לא מחוסן להגיע או לקפות מגע עם אדם שהוא, עם אדם אחר, למשל ילדים שאינם יכולים להיות מחוסנים כלל וכו'. אבל בסדר, אני לא נכנסת, אני רוצה את שאתה תגיש את הדעה שלך. הבאתי את זה כדוגמה לגבי הגיוס והשירות הלאומי. עכשיו, אותו דבר, עכשיו נושא חינוך, אני לא יודע מה, שוב, בנושא הזה, בגלל שאנחנו כן שמרנים, ואנחנו כן תופסים את עניין החינוך ואת מדינתו של העם היהודי, בעם היהודי הונהג חינוך חובה חינם מבחינה היסטורית, הרבה הרבה לפני שבכלל במדינות אחרות ידעו לקרוא. ואני מדבר על לפני 2000 שנה. תקנות חז"ל בנושא חינוך חובה חינם
הם באמת באמת מתקופה עתיקה ביותר, וגם כולל שיש תיאור בגמרא של השתלשלות התקנה, איך היא עבדה בהתחלה, בהתחלה היו יותר חירות, ראו שזה לא עובד והרחיבו יותר ויותר, עד שיצרו באמת חובת, סוג של חינוך חובה, ובאמת מספר האנאלפביטים בעם היהודי לאורך הדורות, וגם היום הוא מאוד מאוד נמוך, ולכן התפיסה שמדינה צריכה לדאוג לחינוך, ולא רק להותיר את זה כעניין אישי או פרטי של כל אחד, הוא דבר מאוד מאוד מובהק אצל, בתפיסתנו. מצד שני, וגם זה דבר שהוא מאוד מעניין בזהות היהודית שלנו, יש הלכות שהן נקרא להן מאוד פרוטקציונריות בדין, שאומרות שאסור לפתוח חנות, להשיג גבול של אדם, לפתוח חנות מתחרה בסמיכות מקום. אם בן אדם יש חנות מקולת, אל תפתח עוד חנות מקולת, אל תרד לפרנסתו של החבר. שזה קצת מנוגע. יש מנוגל הלכות שמדברות על כך שלא תהיה קביעות למלמד בחדר, זאת אומרת. אבל בדיוק, בדיוק, בתחום החינוך, אומרת ההלכה, ששם תעשו תחרות הכי פרועה שיש, בוודאי. כי זה מביא לתוצאה הכי טובה. זאת אומרת, יש הבנה ביהדות, אתה אומר שתחרות מביאה לתוצאות טובות. יש הבנה מצד אחד שהתחרות מביאה לתוצאה הכי טובה. מצד אחד יש הבנה שתחרות מביאה לתוצאה הכי טובה. מצד שני יש הבנה שלפעמים, למרות שתחרות מביאה לתוצאה הכי טובה, הסדרה חברתית שאומרת, בוא, אל תפתח סופרמרקט ענק ליד המכולת של השכן המסכן שלך, זה נורמה חברתית יפה. ולכן וזה איזון עדין. איפה זה עובר? יש הבדל בין נורמה חברתית לבין כפייה, זה שתי דברים. בסדר, נכון. אבל אז אני אומר, ביהדות הפער בין נורמה חברתית שניתנת לכפייה, או זה שוב, ההסתכלות שלי היא מאוד פרקטית. האם זה ניתן לכפייה, האם אני יכול לייצר כלל שאני יכול לחיות איתו, והאם זה יעיל. אבל זה ההסתכלות הפרקטית. ולכן כן, הקו שלנו בתחום החינוך למשל, לוקח את זה יותר למקום של התחלה של שיטת הוואוצ'רים. התחילו לעשות את זה, שוב, אנחנו צריכים לעשות את זה בהדרגה, אבל התחילו לעשות פתיחת אזורי רישום, המהלך שעשו למשל בירושלים, שהוא התחלה, יותר חופש למנהלים, יותר זה. כנ"ל בתחום הבריאות, בהצעה שלנו בכלכלי, תיאגוד בתי החולים, להפוך את בתי החולים ליחידות כלכליות נפרדות, ולא תחת המדינה. מאותה סיבה, המדינה כן חייבת בעינינו, בוודאי במורשת התרבותית שלנו במדינה, לדאוג לבריאות, רק שתעשה את זה בשיטת הוואוצ'רים, ולא בשיטה של שיטה של נסיעה. אוקיי. מה על נישואים אזרחיים? אז נישואים, אני חושב שדיברתי על זה בהתחלה, קצת על הנושא שהעובדה שבמדינת ישראל, דיברתי על זה אפילו נקודתית, אנחנו נמצאים בתועלת החברתית בעיניי והגלובלית לכך שאנחנו מנהלים את הנישואים במדינת ישראל כדת משה וישראל ולא באופן של נישואים אזרחיים, אני חושב שהתועלת הזאת עולה על הנזק. עכשיו כמובן שאני מתנגד באופן מוחלט, ולא רק אני, המפלגה שלנו, לכפייה, ולכן כמובן שהעובדה שכהן וגרושה לא יכולים להתחתן כדת משה וישראל לא אומרת שאנחנו הולכים לאסור עליהם לגור ביחד, להתחתן או לחיות חיים, זה, ואפילו לא צריכים לפגוע בזכויות שלהם בשביל זה. ולכן קיים במדינת ישראל, באופן לא מוסדר בכלל, מודל הידועים בציבור, שמאפשר כמעט את כל הזכויות, לדעתי לא כמעט, את כל הזכויות הכלכליות, למעט ההכרה הרשמית. אפשר לנסות לחשוב על התאמה. יש דברים. אני שואלת אותך שאלה נורא פשוטה, שכיב מירה, זאת אומרת, אדם ש... או נניח do not resuscitate, איך שקוראים לזה, מי יקבע? מי יקבע? אם זה ידוע בציבור, לא זכאי לקבוע. היום בעידן של ייפוי כוח מתמשך, נחקק החוק הרלוונטי. זאת אומרת שמה שאתה מציע לאנשים, אז רגע, אתה אומר אני נגד נישואים אזרחיים, אבל אני כן יכול לתת לאדם לעשות לעצמו חוזה, או ייפוי כוח מתמשך וכו' וכו'. אבל אתה לא מציע,
הרי בחוק לא, יש הרבה מאוד מקומות של לבעל או לאישה יש משמעות חוקית מרחיקת לכת. אז אני אומר, המקומות האלו, ליבי, אני אומר... הדיספוזיציה של הירושה. אני אומר שהמקומות האלו, המקומות האלו הם, הם מאוד מאוד מצומצמים, מאוד מאוד מצומצמים. אוקיי. ובוודאי ובוודאי, כאשר אין תחרות. זאת אומרת, אם יש מישהו שהוא נשוי, ויש לו אישה חוקית וידועה בציבור, אז יש תחרות. אבל אם בן אדם לא נשוי, אלא יש לו רק ידועה בציבור, אז אין באמת תחרות על הירושה שלו. זה לא עובד, זה לא נכון. ולכן הסיטואציות הן בדרך כלל די פשוטות. אני כן חושב, עמית אני רואה, אני אקטע עוד שנייה. אנחנו ניתן לך, כן, יש לנו עוד כמה דברים, ואנחנו באמת נפתח את זה לשאלות. אני אומר ש כן, הגישה הבסיסית שלי כן אומרת שאם המדינה רוצה להקל או לייצר מאיזושהי סיבה שהיא, אני עדיין מנסה להבין מה ההצדקה הליברלית בכלל להכרה במוסד הנישואים. כלומר, מה שנקרא, עד שאתה מנסה לשכנע אותי שאני אכיר בנישואים אזרחיים, בוא תסביר לי למה המדינה צריכה בכלל להתערב בנישואים לא אזרחיים. בגלל הדיספוזיציה החוקית, אבל לא משנה, אני רק רציתי שאנשים הליברליים, אם שזה יקבלו איזושהי התרשמות כללית, אני חושבת שקיבלנו את זה. אני רוצה, אני אעזוב אותך בעוד שאלות ספציפיות על זה, כי יש לי נושא אחד, לפני שאני עוברת לעניינים הפוליטיים, שאני רוצה לשאול אותך על הדומה והשונה ביניכם, בין המפלגה של סמוטריץ', שאני לא זוכרת איך קראו לה לפני הציונות הדתית, לבין עוצמה. לבין עוצמה, שאיתכם ביחד ברשימה, כי זה נושא שמטריד הרבה מאוד ליברלים שאוהבים אתכם ומתעניינים. ודרך אגב, מישהו ביקש בצ'אט, אם תוכל אחר כך לשלוח לינק לתוכנית 100 ימים. טוב, אז א', כבר שמתי לינק ואני שם אותו עכשיו שוב. אוקיי, יופי. אז הנה, לכל מי שחיפש. אני אגיד ככה, דבר ראשון, עוצמה יהודית, ואנחנו רצים במסגרת בלוק טכני. פירוש העניין הוא שלאחר הבחירות, על חלק מהדברים יכולים להיות הסכמות, יכול להיות בדיוק כמו כל מפלגה אחרת בקואליציה ובאופוזיציה, שיכולות להיות הסכמות ויכולות להיות מחלוקות, אבל אנחנו פועלים כשתי מפלגות נפרדות אחרי הבחירות. זאת אומרת, עד כדי כך, שאני אפילו לא טרחתי לבדוק אם יש לעוצמה יהודית מצע כלכלי, אני לא יודע מה עמדותיהם, אני לא יודע אם הם יודעים, כי זה לא עיקר עניינם הנושא הכלכלי, הם לא, מה שנקרא, זה לא בשביל, כמו שדיברנו על המפלגות, על המפלגות החרדיות, שהמצע הכלכלי פחות רלוונטי, והמצע, אני מצייר לעצמי שהמצע שלהם בתחום דת ומדינה, לא שונה משלנו באופן מהותי, יותר אולי בתפיסות קצת, טיפה יותר נוקשות או רכות, אני אפילו לא יודע, ולא טרחתי לברר בדיוק כמו שלא טרחתי לברר בדיוק את המצע הכלכלי של של סער או של הליכוד. זה לא אותו דבר, אבל או ביות של הליכוד. זה לא אותו דבר, כי הפתק ששם אותך בפנים הוא גם שם. אני אגיד, לא, אני אגיד שוב, א', אני לא חושב שזה נושא שמאוד קרוב לליבם והם הולכים להתעסק בו, הנושא הכלכלי. ומעבר לזה, מאחר אני לא צריך לקבל איתם החלטות ביחד, מה שחשוב לי כרגע זה השאלה האם הם יקימו ממשלת ימין, ואז אני מחזיר אותך לתשובתי לגבי בנט. אם נפתלי בנט היה מתחייב להקים רק ממשלת ימין, הרי היינו רצים גם איתו, או בבלוק טכני או בייחוד יותר מלא. מאחר והוא לא היה מוכן, אז אנחנו לא שם, אבל ולכן השאלה מבחינתי היא איזה ממשלה תקום, ובממשלה שכזאת, גם עם עמדותיו הכלכליות או בענייני דת ומדינה של אדם אחד בתוך הממשלה, גם אם הוא יתמוך מבחוץ או מבפנים, פחות ישפיעו על דמותה של מדינת ישראל. ולכן אני לא מוטרד מהמצע. עכשיו לגבי, כי זה באמת כאמור בלוק טכני, לא צריך לקבל אותו החלטות ביחד, ובתוך ממשלה גדולה, בהנחה שהוא יהיה חלק מהקואליציה, החלקו היחסי יהיה קטן. זה ברמה הטכנית. העמדות ובעיקר הסגנון, אגב, זה 90% מההבדלים שיש בין המפלגות, זה נושא של סגנון וסדרה, וה10% הנותרים זה סדרי עדיפויות. אין המצע של עוצמה יהודית, הוא עניין
שבעיקר להגיד, אנחנו נתעקש יותר, אנחנו נצעק יותר, אנחנו לא נשבים, כאילו יותר באמת בעניין של תקיפות וסגנון, ואני לא הייתי חושש, אם זה החשש שבן אדם שאומר, אני, יש מפלגה שגם בזכותה תקום ממשלת ימין, וגם המצע שלה פחות או יותר נמצא על הספקטרום הימני של הסקאלה, ובגלל ש... ובגלל שזה ייכנס יחד איתי מישהו אחר, אני לא רוצה להכניס אותה, אז לדעתי עושה חישוב לא נכון. ובסופו של דבר, המפלגה הקטנה, ואנשי התנועה הליברלית ניסו כבר כמה ניסיונות של חבירה, יודעים שמחסום אחוז החסימה עלול להותיר תנועות חשובות מאוד, ותפיסות חשובות מאוד, מחוץ לכנסת. ולכן זה לא... זה לא חכם לא, להתנגד לייחודים כאלו, כי על כל אחד על בסיס עם מישהו רץ. העיקר זה 4 שנות הפעילות ולא החודש של הריצה המשותפת בבחירות. וזה הרבה יותר חשוב ומשמעותי. יש לי עוד מיליון שאלות לשאול אותך. שנייה, לוי, אני רק אגיד עוד משפט אחד מבחינת כדאיות, מאחר ואנחנו אנשי האסכולה האוסטרית מאמינים בתמריצים. אז... התמריץ הבסיסי הוא שמפלגה כמו עוצמה, ואם גם נועם תיכנס, אני מתאר לעצמי שהם יהיו הלוחמים הכי חזקים בכנסת בעד הורדת אחוז החסימה. אז אם אנחנו מדברים על השקעה לטווח ארוך, מה שנקרא שווה לכם דווקא להשקיע בדבר הזה. אוקיי. טוב, לא, אני לא אכנס. יש שאלות על העומק של הערבוב עם תנועת כך, ועל ההסתכלות של תנועת כך על... אזרחים ערביי ישראל וכל מיני דברים מהסוג הזה, אבל אני לא רוצה, כי אני רוצה התרשמות כללית. כרגע אני רוצה שאלה אחת ששאלו אותי מהקהל, שאני אשאל אותך, ואחר כך באמת ניתן לקהל שמצביע לשאול אותך בעצמו, כי אנחנו מתקרבים לשעה 9. שואל מושיקו חפץ, אוקיי? שואל, רגע, הנה השאלה. השאלה שלו היא כזו, לאורך כל שנות כהונת נתניהו כראש ממשלה, הוא הגן ושמר על בית המשפט, הוא בעצם הפך את בגץ למפלגת בגץ, כפי שאתה קראת לה, אתה באמת מאמין שהפעם נתניהו יאפשר למישהו לבצע שינוי כלשהו במערכת המשפט? אוקיי, יש נקרא שאלה בהחלט הוגנת וצודקת, לאור ניסיון העבר. אז באמת אני חושב שהשאלה המרכזית היא מרכז הכובד. נתניהו, אם אנחנו לא נהיה בקואליציה, הסיכוי שזה יקרה הוא ודאי יותר קטן. עכשיו, האם אצל נתניהו חל שינוי בנושא של מערכת המשפט בשנים האחרונות? מהרבה מאוד סיבות, שאני חושב שרובן מובנות בהחלט. אבל בעיקר, לפני שאנחנו ממקדים את השאלה בנתניהו, שאני לאורך השנים ועדיין מתחתי עליו והמתח עליו מן הסתם עוד הרבה ביקורת על חוסר המס בתחום מערכת המשפט, לא חוזר בי ממילה ממה שאמרתי, ואני מתאר בעצמי שעוד יהיו לי ביקורות, כולל אגב על המהלך בשנה האחרונה של להכניס את ניסנקורן למשרד המשפטים. בסופו של דבר, הנושא המרכזי הוא רצון הציבור בדמוקרטיה. והציבור היום לא נמצא באותו מקום שהציבור היה לפני 8 שנים או 9 שנים, כאשר נתניהו אמר את האמירות המפורסמות שלו על מערכת המשפט, שהוא לא ימנע ולעשות. הציבור היום לא נמצא באותו מקום. ההרכב של הליכוד הוא לא אותו הרכב ליכוד. המודעות הציבורית, הספר מפלגת בגץ שיצא, שהוא חלק קטן מהמודעות הציבורית. ספר מעולה. אבל הפעולות של התנועה למשילות ודמוקרטיה, והפעילות של פורום קהלת, והשיח הציבורי, כשאנחנו במערכת הבחירות של 2012, לא היה, סוף 2012, תחילת 2013, לא הייתה אפילו מפלגה אחת ששמה במצע שלה את ענייני מערכת המשפט. היום זה נושא מרכזי על סדר היום. בוודאי. ולכן... ילו בגלל משפט נתניהו. נכון, אבל לא רק. גם בגלל ביטול 4 פעמים של חוקי המסתננים, וגם בגלל ביטול 3 פעמים של חוקי הגיוס, וגם בגלל חוק ההסדרה, וגם בגלל חוק הלאום, וגם בגלל עוד ועוד ואפשר, וגם בגלל תקנות נתב"ג והגבלות הקורונה, ומה שאת לא רוצה, בכל תחום.
ולכן הנושא הזה היום על סדר היום, והעמדה, מה שהייתה... חייבת לומר באופן אישי שבתחום הזה אני לגמרי איתך, כמובן. אני חושבת שהם עושים עוול עם הגדלת הסמכויות שלהם באופן עצמאי, בלי שום סמכות חוקית. ברור, והנושא של מערכת המשפט היום הוא הרבה יותר שם. מי שהיה דמות יחסית, הוא היה מאוד פעיל ומאוד יעיל, אבל יחסית דמות קצה בליכוד בשנת 2011, יריב לוין, היום הוא יושב ראש הכנסת מטעם הליכוד, חלו שינויים, גם פרסונליים, הרבה מאוד גורמים שהיו בתוך הליכוד שלחמו בעוז נגד כל השינויים, עזבו את הליכוד, מצאו את עצמם במפלגות אחרות, מי יותר מי פחות. ולכן המציאות היום הרבה יותר בשאלה לשינויים, ולכן אני מאמין שיש סיכוי היום שלא היה במשך הרבה מאוד זמן. אני במשך הרבה מאוד שנים בדקתי את הרכב הכנסת תמיד לפי השאלה, ועשיתי ספירת ראשים כמה אנשים מקבלים את ניירות העמדה שלי בתנועה למשילות ודמוקרטיה, וכמה אנשים מקבלים את ניירות העמדה של המכון הישראלי לדמוקרטיה. ואיזה הד הם נותנים. הפעם הראשונה שעברתי את ה-61 היה בחירות 2019 מועד א'. מאז ליברמן עשה עלינו פליפ, אז את ליברמן אני כבר לא מוכן לספור בתור תומך משילות ודמוקרטיה. פתאום לעשרת הדיברות שלו הוא הכניס את לא לפסקת ההתגברות, שהוא תמיד היה בעד, ולא לחוק הלאום, שהוא גם איים שהוא לא שהוא יצא מהקואליציה אם לא יקדמו את חוק הלאום, עכשיו הוא הפך להיות נגד חוק הלאום, ועשה את הפליפ שלו, וכל אחד שעסיק מזה את המסקנות שהוא רוצה. אבל הנושא הזה של מערכת המשפט, לכן אני חושב שהסיכוי שנתניהו והליכוד יהיו איתנו בו, הוא הרבה יותר גדול ממה שהיה אי פעם בעבר. זאת אומרת, תשובתך למושיקו חופץ זה שאם תהיה קואליציית נתניהו שאתם לא כלולים בה, אז הסיכוי שתטופל מערכת המשפט הוא קטן הרבה יותר מאשר אם תהיה קואליציית נתניהו בלעדיכם, ואתה אומר שאם תהיה קואליציה שהיא איננה נתניהו, הסיכוי לזה הוא עוד פחות? הסיכוי, אם תהיה קואליציה שאיננה נתניהו, הסיכוי לזה הוא לא פחות, הוא אפס. הבנתי אותך. אוקיי, בוא נפתח לשאלות הקהל. רגע, רק אמרת בכן או לא, אתם בעד, הציונות הדתית בעד לגליזציה מלאה? לא. אוקיי. שאלות. אני רואה... עמית הצביע ממש יפה, אני גם הבטחתי לו. מה? עמית הצביע ממש יפה, אז אני הבטחתי לו גם. בבקשה, go for it, עמית. טוב. נעים מאוד. טוב, שלום. שתי שאלות לשניכם. אחד זה, למעשה המצב שקיים, שידוע, כל העניין של ידועים בציבור, זה בעצם... סוג של כפיית נישואים יכול להיות לזוג שלא רוצים להיות במצב כמו נישואים, זה דבר אחד בקשר למצב במדינת ישראל, וזו שאלה מה דעתכם שניכם על הדבר הזה, והמצב השני זה חזקת תקינות המנגנון הממשלתי בבתי המשפט, שזה גם חזקה שלא מדובר עליה, אבל זה חלק מ... זה נראה לי גם דבר מאוד מאוד בעייתי ב... מה זה חזקת התקינות הממשלתית במערכת המשפט? זה לא... לא, אני מתכוון שנגיד... אני הבנתי את השאלה. זה נקרא okay. גם חזקת תקינות המינהל הציבורי, okay. כל מיני דברים okay. כאלה, אני לא בדיוק זוכר את, ה... את, ה... את העניין ה... תודה רבה, אני אענה באמת, בשאלה של הידועים בציבור היא שאלה מצוינת, וזה בדיוק, עם זה סיימתי את הפרק של שדיברתי על הניסויים, כלומר עד שמנסים להסביר לי מדוע זה דבר ליברלי להכיר בניסויים אזרחיים, אני עדיין מנסה להבין איך זה ליברלי להגיד למדינה, תכבלי גבר ואישה זה לזה, ותתערבי להם בקשר מתי כל אחד ילך, ותחילי עליהם כל מיני דינים וכללים, בסוג של סט כזה של take it or leave it, במקום לתת לכל אחד להגדיר בחוזה את המערכת שהוא רוצה. אבל נישואים, סליחה שאני אומרת, נישואים זה חוזה, כן?
לא, ממש לא, נישואים אינם חוזה. ידועים בציבור, סוג של חוזה. עכשיו אני רגע רוצה להגיד לך משהו, אני אסביר את הדיספוזיציה החוקית, אף אחד לא מחייב, למשל, אני אתן דוגמה על חוק הסחירות והשאילה, בסדר? מה זה חוק הסחירות והשאילה? הוא לא כופה עליך שהארנונה תשולם על ידי הסוחר, וההיטלים ישולמו על ידי בעל הבית, סתם לדוגמה. הוא נותן דיספוזיציה חוקית, והוא אומר, באשר לא סיכמתם אחרת, ויש בפנינו את המחלוקת, הדיספוזיציה החוקית היא שדייר ישלם את הארנונה, סתם דוגמה, ובעל הבית ישלם את היטל הכביש. ניתנת רשימה שלמה של דיספוזיציות חוקיות. עכשיו, יש את הדבר הזה בהרבה מאוד חוקים. ליבי, בסדר, שמשתמשים במונח נשוי. זה לא קיים, שנייה. א', זה לא קיים בהרבה מאוד חוקים, זה קיים בחלק מהחוקים, זה נכון, אבל, זה בסדר גמור, בנישואים אינם חוזה בהקשר הזה, נישואים הם סטטוס, יש הבדל בין חוזה לבין סטטוס, ובייחוד בגלל שגם דבר מסוים שיוצא מנישואים, בדרך כלל שהוא תוצר שקצת קשה לקבוע עליו בחוזה, כי הוא גם אדם אינדיבידואל בפני עצמו, שהוא הרבה פעמים, שנייה, הוא הרבה פעמים יוצא כתוצרת מהקשר הזה, וצריך לקבוע מה עושים עם התוצרת הזאת, אני מתכוון כמובן לילדים. וגם בגלל שלא ניתן לצפות את כל התרחישים, והתוצאה היא בסופו של דבר שניסויים, ובייחוד בשאלה מה קורה כאשר בן אדם קם והולך מהרגע להרגע. ובנושאים הללו, אפשר לבוא ולהגיד, יש ערך כלשהו בזה שהמדינה תקבע, אפשר לבוא ולהגיד למה שהמדינה תקבע. ברגע שיש במערכת החוקים כל כך הרבה התייחסויות, אתה רוצה לקרוא לזה סטטוס, סבבה. כל כך הרבה התייחסויות למילה סטטוס הזה, האם אתה מכיל כל פעם שיש בכל החוקים האלו, את המילה הבעל או האישה או הבן זוג או ה-whatever שזה מנוסח באותו חוק, האם אתה רוצה להכיל את זה גם על אנשים? אבל ליבי, כליברלית, את יודעת מן הסתם שאת רוב החוקים האלו שמופיעה בהם המילה בעל או אישה, אתה היית רוצה לבטל מסיבות אחרות. לא בגלל השאלה של נישואים. למה למשל את חוק הירושה? שנייה. עכשיו גם למשל בעניין ירושה, היכולת של בן אדם לכתוב צוואה, שהיא חוזה שעוקף את חוק הירושה, היא גם דבר שאפשר לעשות. אבל אני אומר מעבר לזה. הקביעה של אני רוצה שהמדינה תקבע לי איזושהי דיספוזיציה, שאם אני רוצה לחרוג ממנה, אני צריך לכתוב אותה ספציפית או לא, היא נחמדה, רק שאני לא מזהה את הליברליות הגדולה שבה, יש מאוד בקלות היום אפשר להכין חוזה סטנדרטי, כמו שמוצאים חוזה סחירות סטנדרטי. כן, אבל רוב הציבור לא יעשה את זה, זה בדיוק בעניין. בשביל זה קיימים דיספוזיציות בחוק, כדי לאפשר לנו להבין את המצב החוקי שאנחנו נמצאים בו. אז אני אומר שוב, אני לא רואה את התפקיד של המדינה בהכנת טיוטות או רובריקות לחוזים אחרי הקמת משפחה. זה לא התפקיד שאני רואה למדינה. אני כן לעומת זאת רואה את העניין של המדינה היהודית בקיומו של תא משפחתי. זה משהו אחר לחלוטין מהדבר הזה, אבל זו תפיסה, מסתכלות על מהו תא משפחתי, מהו קשר משפחתי. ואני אומר שבאמת דווקא ההיפוך תפקידים הזה, שכאילו הליברלים אומרים, אני רוצה שתכפה על יותר אנשים את המנגנון הזה. לא. ליברלים לא אומרים את זה, אבל בסדר, אני שם את זה בצד. עכשיו לעניין השאלה השנייה של עמית, רק תזכיר לי אותה, היא הייתה... הוא שאל, הראשונה הוא שאל על לידועים בציבור וכפיית סטטוס. כן. והשנייה... על הנושא של תקינות המנהל, כן. אז חזקת תקינות המנהל היא באמת איזושהי הנחה של מערכת המשפט המנהלי, לפיה צריך להתייחס למה שלמעשה המדינה בתור תקין, אלא אם כן יוכח אחרת. זה גם סוג של דיספוזיציה משפטית של נטל ראייה. היא נשחקת בצורה דרסטית על ידי בית המשפט כשנוח לו, ובית המשפט והמערכות מתחבות מאחוריהן כשלא נוח להם, והבעיה הזאת היא בעיה של מערכת משפט ללא כל סטנדרט וללא כל דרך לביקורת שיפוטית, לביקורת ציבורית, הרבה יותר מאשר השאלה אם החזקה הזאת קיימת או לא. כלומר, היא לא מפריעה לי כחזקה, השאלה היא מה אני צריך כדי לסתור אותה,
והשאלה היא האם בית המשפט לא מתחבא מאחוריה רק כתירוץ כשלא בא לו להתערב מבחינה עניינית, ושם עיקר הבעיה נמצאת. אבל עמית, אנחנו לא יכולים לפתוח דו שיח, זה, אם התשובה טובה היא טובה, אם לא אנחנו נמשיך פעם אחרת. אוקיי, אני אתן, צבי מחכה בסבלנות הרבה זמן, וצבי, צבי, סגר את הטלפון. שלום צבי, תעשה אנמיוט, אתה, הנה, תעשה אנמיוט. עכשיו שומעים? כן, שומעים. אני רוצה להסב את תשומת לבך על הלכה שנמצאת בחוסן המשפט, חוסן המשפט, שמדבר על מה טובי העיר יכולים לקפות על העיר, שמלמד המון לדעתי על מה תפיסת היהדות והרעיון של קפיטליזם, סוציאליזם וכדומה. שם מביאים דוגמה שאם העיר רוצה לבנות חומה מסביבה, את מי מחייבים בתשלום החומה הזאת? אז התשובה היא כזאת, אם מדובר על שודדים, גזלנים, אז מחייבים את בעלי הממון לפי היחס שלהם לממן את ה... שומעים אותי? כן. לממן את החומה. ואם זה רוצחים, אז כולם משלמים שווה בשווה. מעניין, ועוד יותר מזה, אם יש נניח מחוץ לעיר, יש בעל ממון גדול שיושב נניח בגבעה ליד, והוא מבקש להכניס את, את כל החומה גם מסביב הטירה שלו, אז הוא צריך לממן את כל החלק שלו בנפרד, זאת אומרת, לממן את כל הסיבוב המיוחד הזה שעושים מסביבו. מה לומדים, מה לומדים מההלכה הזאת לגבי תפיסת היהדות, לגבי קפיטליזם, סוציאליזם וכדומה? זו שאלה מאוד נרחבת, וההלכה הזאת היא מוכרת וידועה, אבל היא אחת במכלול, ואנחנו יודעים שיש הלכות אחרות שמדברות על היכולת של בני העיר לפקח על השערים, לקבוע בכמה מוכרים כל דבר, לעשות פיקוח מחירים, ולקבוע עוד הרבה קביעות אחרות, ולכן זה נכון שיש הלכה אחת כזאת, אבל במכלול קשה מאוד לחלץ, וזה דבר אמירה שצריך לומר את האמת, קשה מאוד לחלץ אמירה כמו היהדות היא קפיטליסטית, או היהדות היא סוציאליסטית, או היהדות היא שוק חופשי, או היהדות היא מתנגדת לשוק חופשי, התפיסה של היהדות היא מורכבת, והיא בעיקר, בעיקר, בעיקר פרקטית. ולכן היא לא רואה, מה שכן, אפשר כן להגיד, שהיא מנסה לנתח לוגית, מי צריך להיות שותף בכל דבר, ולא מנסה לקבוע, וזה דבר שכן, אפשר לומר באופן גורף, אמירה שאני מוכן להגיד אותה, היהדות לא רואה בשוויון בתוצאות ערך, באופן חד וחלק, גורף, אני לא מצאתי אף דוגמה, מספרות חזל שמוכרת לי, שמדברת על, בטח לא, שהיא לא מהשנים האחרונות, על רואה בשוויון בתוצאות ערך, והיהדות כן חושבת ששוק חופשי, כמו שדיברנו קודם על חינוך, זה הדרך היעילה ביותר לפעול, זה בוודאי שכן. יש ערכים חברתיים מסוימים שגוברים, והיא מאוד מאוד מאמינה בדמוקרטיה. בהקשר הזה, בני העיר, כוחם של בני העיר לקבוע את ההסדרים, כולל הסדרים יותר סוציאליסטיים או יותר קפיטליסטיים, היא דבר שכן הוא נתון. זאת אומרת, אפשר להגיד שהכוח של הציבור הוא חזק ומשמעותי בתפיסה היהודית, גם בתחומי הממון ושאלות הטלת המס והרווחה וכדומה. אוקיי, נחום שחף ביקש שזהו יהיה האחרון שלנו לערב, ואחריו שמחה, ואני אגיד כמה מילות סיכום. כן, נחום. אני חושב שבאמת הפעילות של שמחה היא מאוד חיונית, הוא מטפל בדיוק בבעיה של הערכתי, היא הבעיה הקשה ביותר במדינת ישראל, השתלטות בתי המשפט, בעיקר העליון, על הדמוקרטיה. ולכן אנחנו לטעמי כבר ממזמן לא דמוקרטיה אמיתית, אלא נשלטים בידי אוליגרכיה מצומצמת, 15 איש שקובעים לנו יחד עם התקשורת, בעצם יכולים לעשות את הכל, ואנחנו יכולים רק לנפנף בידיים,
עכשיו, הפעילות שלך מאוד נכונה ומוערכת, אבל עדיין חסרה פה הפצצת הגרעין שתנפץ את המונסטר הזה שנקרא בית המשפט העליון, או שליטת מערכת המשפט על הדמוקרטיה. ואני רוצה ללכת אל אחד מהאנשים במפלגה שלך, שמייצג את התפיסה של הכהניסטים, והטענה העיקרית נגדו היא על שהוא תלת התמונה של ברוך גולדשטיין. עכשיו, אני תמיד האמנתי שבאמת ברוך גולדשטיין נכנס וירה מתוך שנאה לערבים, ואז יום אחד גיליתי שמאמר בידיעות אחרונות סיפר שהחמאס בחברון תכנן בפורים, תכנן לבצע פיגוע המוני, כאשר אנחנו מדברים על הדיאדה, שבה השתתפו ילדים יהודים רבים, ותכנן, וזה פורסם בידיעות אחרונות. זאת אומרת שברוך גולדשטיין, במעשה שלו, הוא בעצם מנע טבח בילדים, ביהודים, בפורים. והציבור לא יודע על זה, אני גם כן שנים רבות לא ידעתי, רק לפני כשנה נחשפתי לעובדה הזאת. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מגרדים, אוכלים גרעינים, אנחנו מטפלים בדברים הקטנים, אבל יש דברים מאוד מרכזיים, ואני מניח שאם הציבור היה מודע לנקודה הזאת, אז בן גביר, כן, לא היה משמש מהם דגל שחור, שדוחף אנשים לברוח מכם. למה לא עושים את זה? אני עמדתי בראש ועדת החקירה של צה"ל בפרשת מוחמד הדורה, לא עשיתי הנחות לאף אחד, ובסופו של דבר הצלחתי להפוך את התמונה. זאת אומרת, כאשר אתה נלחם כמו שצריך... אנחנו ממש שאלה... שחף, אתה רוצה כן. לתת פה נאום ולחבס את מעשיו לא, של גולדשטיין? לא, זה מה שרציתי לשאול, מה השאלה? לא, השאלה היא איך אפשר לחבס את מעשיו של גולדשטיין, וזה לא לעניין פה. ואם אתה רוצה להגיד שהדורה, עשית מחקר ויש מה להגיד, אז צריך להגיד את זה, וזה בסדר, אבל על הרצאה אחרת, אפשר לעשות הרצאה על הדורה, לחוד. לא, אבל בוא. אבל הסיפור של גולדשטיין יכול, אם אתה כרגע בונה שהוא סיפור, שזה לא המקום בשבילו. זו הרצאה בפני עצמה, שתראה את הנתונים, תראה שמערכת הביטחון לא רצתה למנוע, ורק גולדשטיין נשאר למנוע, והפורעים עמדו לצאת מהמערה, והוא עמד בפרץ והרג אותם. עכשיו, זה לא מחקר, בועז, תקשיב. זה לא רציני. רגע, אבל נחום, אני מבקשת, אם יש שאלה לשמחה, קיבלנו לשמוע את שמחה. לא, מה שאני אומר, אני נתתי דוגמה את גולדשטיין, כדוגמה לכך, שיש דרך להילחם בחיצים ואקדחים אורופים, ואפשר לבוא עם פססת אטום. הגישה שלך היא נהדרת, אני מאוד מעריך את הפעילות שלך, אבל אני חושב שהגיע הזמן שנעלה, נעבור לשימוש. אני חושב שאנחנו לא הבמה לדיניים. תודה. שמחה, מילות סיכום? טוב, אז מילות סיכום, כמו שאמרתי, אנחנו עוד ממש עוד מעט בבחירות. ממש עוד מעט מגיעים ליום הבחירות. אם מעוניינים, אני אומר, אפשר להסתכל על הבחירות באופן אידיאולוגי, הם מוסרי, תפיסתי, אני כמובן חושב שהעמדות שהצגתי הן בנויות, עם שיטה ותזה, אפשר לחלוק עליהם, אפשר להתווכח עליהם, אני מציב את משתדל תמיד בכל תחום להציב את הנחות המוצא שלי, אפשר לזהות בדיוק מי לא מסכים איתי איפה ומה, אני חושב שזו הדרך הנכונה לנהל דיון ציבורי, ולזהות איפה המחלוקות. אפשר להסתכל על הבחירות גם במישור הפרקטי, ואז אתה מחפש, כשאתה מסתכל במישור האידיאולוגיה, אתה מחפש את המפלגה שהיא הכי קרובה אליך באידיאולוגיה, ואתה מצביע כי אתה מרגיש בנוח, ואתה יודע שהנציגים שלה תמיד
כשהם ידברו, תמיד אתה תשמע בדיוק את מה שאתה רוצה. לי כמובן מאוד נוח בציונות הדתית, לא תמיד אני מסכים עם כל הדברים שנאמרים, אבל בגדול, בסופו של דבר, כשבצלאל סמוטריץ' עומד על בימת הכנסת ומדבר, אני כמעט אף פעם לא הרגשתי שאני צריך להתבייש בזה שהוא נציג שלי, או לחשוב שנאמר משהו לא נכון, או לא מדויק, וכמוהו נציגים אחרים, אורית סטרוק שאצלנו במפלגה, ואחרים שאפילו לא היו חברי כנסת. זה, ואז זו תחושה אידיאולוגית מאוד חמימה ונעימה. ואני כמובן, מי ששותף איתי להנחות המוצא האידיאולוגיות האלו, ודאי אמור למצוא את עצמו בציונות הדתית, בלי לחשוב פעמיים. אפשר להצביע גם בצורה פרקטית. דהיינו לבוא ולהגיד, אוקיי, לא מספיק לי הנאומים בכנסת, אני רוצה לראות מי שיפעל הכי טוב לטובתי. לפעמים זה הוביל לאותה הצבעה, כמו בעיניי במקרה של הציונות הדתית, זה אמור להוביל לאותה הצבעה, לפחות המחירה האישית שלי, גם האידיאולוגיה וגם הפרקטיקה משתלבות, ולכן אני שם, כמועמד וכמצביע. ולפעמים זה, לא בדיוק מביא לאותו מקום, אני יכול להגיד, אני אמנם, לצורך העניין, אני אמנם המפלגה שהכי מייצגת את עמדותיי ודעתי, טיעונים שאני שומע מאנשים, זה הליכוד, אני לא מתחבר 100% אליכם בציונות הדתית, אבל אני עשיתי את החשבון הפרקטי, ואני יודע שבלי שהציונות הדתית תהיה ותעבור את אחוז החסימה וזה, אז הליכוד לא יקים ממשלה, אני מצביע למרות שאני באופי ליכוד, או חרדי, או שס או גימל, אני שומע אמירות כאלו, זה יכול גם להוביל כמובן לכיוונים אחרים. ואפשר את השילוב של האידיאולוגי והפרקטי ולבוא ולהגיד, אני מחפש גם מישהו שישתלם לי אידיאולוגית הכי הרבה, וגם פרקטי ולנסות לייצר את נקודת האיזון הזאת. אני חושב שמי שאוחז באידיאולוגיה של שוק חופשי, בגלל העובדה שהציונות הדתית היא היחידה שמחויבת לממשלת ימין, פירוש לממשלה כמו שקמה עכשיו עם ניסנקורן מההסתדרות, בתור שר משפטים לא הצטרפנו, וגם לא היינו מצטרפים. כלומר, אם תוקם משהו כזה לאחר הבחירות, הם יאלצו להתמודד עם היכולות הלא מבוטלות של בצלאל סמוטריץ' להפיל את הממשלה מבחוץ. הוא עשה את זה, אגב, בגישרון רב, יש אומרים שאחד מהמהלכים שקיצרו את ימיה של הממשלה הרעה הזאת הכי טוב, זה היה היוזמה שלו לוועדת חקירה למערכת המשפט, שיצרה את הסדק הראשון בקואליציה, ואחריה והיו כל מיני הסדקים נוספים. המחויבות שלנו היא ל-100% ממשלת ימין, ולכן גם אם מבחינה אידיאולוגית מישהו ימצא את עצמו יותר עם בנט או עם הליכוד או עם כל מיני אחרים, אני חושב שהשילוב שבסופו של דבר בגדול האידיאולוגיה של שוק חופשי קיימת והתפיסות קיימות, וגם הנושא של, גם בנוגע לתפיסות של דת ומדינה וזה, ההסתכלות של חלקנו הגדול היא מאוד מאוד פרקטית, גם אם אנחנו באים מנקודות מוצא שונות, אנחנו לא אוהבים בכפייה ולא מעוניינים במריבות מיותרות, זה לא חלק מהאג'נדה שלנו, לא לפה ולא לשם אגב, המריבות, ולכן הבחירה הזאת היא בחירה לדעתי נכונה, גם מבחינה אידיאולוגית וגם מבחינה פרקטית, אני לא רואה הרבה מפלגות שהמצע שלהם יותר ימני מאיתנו כלכלית, ואני לא רואה אף מפלגה שמחויבת אך ורק לממשלת ימין. לכן אני קורא לכולכם להצביע לנו, ואני קורא לכולכם לעשות ככל הניתן כדי שנהיה גדולים וחזקים, כדי שנביא באמת לממשלת ימין שתוכל לקדם יוזמות חשובות שמחכות הרבה מאוד זמן, ונמנעו אחת כל מיני אילוצים קואליציוניים ותפיסות פופוליסטיות כלכליות שנכחו מאוד בכוח רב בממשלות האחרונות, גם אם היו ברשות נתניהו. טוב, קודם כל אני רוצה להודות לך סניה, לבועז, לתנועה הליברלית, לזום לחירות, שאפשרו את הבמה הזאת, וכמובן להודות מאוד מאוד לשמחה על הערב הזה, ולהגיד שמבחינתי על שמחה, אני לא בטוחה שבכל הדברים אנחנו מסכימים, אבל אני מעריכה, אני אשמח שיהיה חבר כנסת שיש לו דעה מוצקה בהרבה מאוד תחומים, זה לא, זה מצרך נדיר במקומותינו לצערי,
ולפחות אפשר לדעת איפה עומדים איתך, בדיוק בכל תחום, לטוב ולרע, ואני מאחלת לך הצלחה בתפקידך החדש, העומד בפתח. זהו, בועז, רצית להגיד עוד איזה כמה מילים? ברך את כל מי שהגיע, ותירשמו בדף של זום לחירות, ותעקבו אחרי האירועים הבאים שלנו במגוון נושאים, יש לנו מפגשי זום פתוחים ובמה לדיון, ואנחנו נמשיך בה. אז לגבי הקישור, מי שמבקש, פשוט עשו זום לחירות בגוגל, ואני גם אשים את זה תכף בלינק בצ'אט, אז אתם תוכלו לראות את זה. הנה כאן רק שנייה, לכולם, הנה יש לכולם את הלינק לזום לחירות, אתם יכולים להירשם שם ולקבל הודעות על האירועים הבאים. אז תודה רבה ולהתראות. תודה רבה לכולם. אני מאפשר לכולם לעשות, כן, אני מאפשר לכולם לעשות אנמיוט לעצמם, להגיד שלום, להתראות, יש לכם כמה שניות לעשות את זה. להתראות. תודה רבה לכולם. תודה רבה, להתראות. לילה טוב. ביי חבר'ה.